ערן, פותחים עונה בכנרת, חביבי. פותחים, פותחים. שיהיה לנו בהצלחה. בהצלחה. שם מאחור אתם רואים, זה איתן כבר הסתבך עם דייג אחר. מאוד אופייני, מאוד אופייני. שיהיה בהצלחה. נעדכן. בואו מתי איתן, תנהל, תצעק לי אופה אופה. יש, קוסמו, ו... בינית! בינית! ג'יג, ג'יג! היא באה ברחוק! כן! הנה הביניתית, הנה הביניתית, הנה הביניתית, אליפות. יאללה פיופה הביתה, אדיוס. איזה באסה, ברח לי, גם קורה. הרגשתי בנפילה, אלירן. בנפילה, נפילה! איזה כיף, יאללה! בוא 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 בוא, צא מהסלע! נכנסתי לסלע. כן. אתה בא? אתה מצטרף? כן, בטח. יאללה, בוא. בנפילה, דיברתי איתך תוך כדי שיחה איתך. ג'יג, לא? ג'יג, ג'יג, אחי, כן. לג'יגוס. לג'יגוס, לפפלינוס. זה היה בירידה קלאסי, אבל. הכי כיף. כן. Adiós, muchachos.